אני טוען שאתה לא מבין, מה אתה מפספס? מה אני מפספס? דרך מה אתה מפספס? כל השאלה שלך ששאלת אותי ובעצם נמצאת בתוכך, כי השאלה הזאת נמצאת בתוכך, היא נובעת מתוך זה שאתה בראש שלך מבדיל בין אחדות לנפרדות. זאת אומרת, אתה בראש שלך מבדיל, אומר, אם אני אומר שאם זוגיות ובלי זוגיות זה אותו דבר, אז למה שנהיה בזוגיות? אתה מבדיל, אתה אומר, לא יכול להיות, אם אני בנפרדות אני אומר שאני רוצה זוגיות, או לא זוגיות, ואם אני באחדות אני אומר שזה לא משנה לי. אתה לא מצליח לתפוס שאפשר גם לגמרי בזמנית. אתה יכול לתפוס ש-50% בתוכך אתה אומר לא משנה לי, ו-50% אתה אומר כן משנה לי. אתה יכול לתפוס ש-20% אתה אומר לא משנה, ו-80% אתה אומר כן משנה. אבל אתה לא יכול לתפוס את ה-100% אומר זה לא משנה, ובאותו רגע, באותו מקום, את ה-100% אומר זה כן משנה. ולכן אתה גם לא יכול ליהנות מהחיים בעוצמה. כי יש לך תמיד את הלא משנה, לא משנה, לא משנה. כי אם אתה תהיה יותר, אתה לא יכול להתמסר לחוויה של הנפרדות. יש לך תמיד את האחדות, אבל מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה. מסכים, גם כשאתה מגיע לזה, אתה מנתק את התלות מהחיים שלך? לא, אני אסביר אותה. כי אתה, אם אתה רוצה להתמסר למשהו, נגיד עכשיו נגיד שמשחק כדורגל נגיד, ונגיד שאתה רוצה ליהנות בזה, אתה לא מסוגל ליהנות. אתה אומר, אבל מה זה משנה, אני אהנה מזה. אתה דוגמה גרעה, אני אף פעם לא יודע אם לא הבנתי למה. אבל זה בדיוק מה שם, אבל מה אמרתי, זו הייתה הדוגמה הכי טובה. כי מה אמרתי? שאתה לא יכול ליהנות, כי אתה אומר, אני לא מבין, מה זה משנה, אם סתם רוצה לכדור על זה. לא, אבל אני אגיד לך מה אני כן נהנה, אם יש איזה סנט גדול, ויש חברים, ויש את האווירה, ויש את חוויה, סבבה, במשחק? כן. אבל זה מגבלה שלך. אתה נכה רגשית. יכול להיות. אני אסביר לך למה. כי אתה לא יודע, ודרך אגב, אתה לא יודע, אתה אומר, אבל למה אני שונה מהם? למה אני שונה מהם? תמיד שאלתי שאלה. אז אני רוצה להסביר. למה הוא לא מסוגל ליהנות במשחק כדורגל? כי הוא מפריד בין יש משמעות לאין משמעות. הוא אומר, אבל מה המשמעות של זה? כשאני מבין משהו חדש, איזה משמעות. אבל כשאני זה, מה המשמעות? מה זה משנה? לא, יכול להיות שסתם הוא משהו, כאילו שלא התחברתי את זה, ואם אני אראה גרוף, זה יהיה לי יותר... אבל אתה לא מתחבר לזה, כי אתה לא מבין מה המשמעות של זה. עכשיו, מה שאני טוען, שהשאלה שלך נובעת מכך שאתה מפריד בין אחדות לנפרדות. אתה בראש שלך אומר, או שאני טוב לי לבד, או שאני מכיר מישהי. לא יכול להיות שגם טוב לי לבד, ואני גם רוצה להיות איתה ולא להתגרש ממנה. לא יכול להיות. נכון? כי אם אני כל כך... לא יכול להיות... קשה להבין את זה. אבל לא רק ש... לא שקשה להבין את זה, אתה אפילו לא חושב שזה בעיקרון... עדיף לא שהגעתי לך, לא חושבתי שיש אפשרות. לא, אני אגיד לך, אני כאילו הסתכלתי על זה, גם אפילו אם אני אהיה בזוגיות, וכל יהיה טובה, אני תמיד אשאר לבד. לא, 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 אני רוצה להסביר עוד פעם. אתה לא לבד, אתה תמיד עם המציאות. חברים, זה נושא שיחה אחר. אני רוצה להסביר אותם. אתה לא מסוגל לתפוס בן אדם שבחוויה שלו מוכן למות ברעב, וכשהוא טיפה רעב הוא הולך לאכול. זאת אומרת, אם הוא מוכן למות ברעב, למה הוא הולך לאכול? פרדוקס, לא? נגיד האש באה. אתה אומר, או שאני לא אכפה לי שהיא תשרוף אותי, ואז אני נשאר, או שאכפה לי שהיא תשרוף אותי ואני בורח, מה? אתה אומר, לא אכפה לי שהיא תשרוף אותי ואני בורח? כן, זה סוג של שקר זה נראה גם כמעצה. איזה שקר, זה לא אפשרי בכלל. אם הוא ברח, הוא לא רוצה. נכון? נכון? זו השאלה שלך. עכשיו אני מסביר, נכון? הבנו את השאלה? איך אני עושה משאלות כאלה? ומגיע לשוויון ולא שאלות. זה מה ששאלתי השאלה הראשונה. אז אני מסביר לך, אז אני אסביר עוד פעם. אני מסביר. קודם כל, הבנת מאיפה נובעת השאלה? כן. מה הבנת? שאני לא יכול להכין שתי ניגודים ביחד. כביכול, אנחנו נראה את השורש. ואיך זה מתבטא בשאלה שלך? אה? ואיך זה מתבטא בשאלה שלך? שאני יכול להבין צד אחד, לא יכול להבין שתי צדדים ביחד. כן, אפשר לשאול שאלה כזאת. יפה. עכשיו בוא נתקדם. מה התשובה? אתה צריך ללכת למקום שיתנו לך יכולת לחשוב על דבר מפוחו בו הזמנים. אם תצליח לחשוב על דבר מפוחו, תצליח לחוות דבר מפוחו. דבר היחידי שמתחווה דבר מפוחו, רגע, זה אני? אל תעבור, תעשה טובה, לא, תעשה טובה, אל תעבור. צודרים ברמה הכללית. אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול לחשוב על כל דבר מפוחו אפשריים. ואז אם אתה יכול לחשוב על דבר מפוחו, ביטלנו לך את המגבלה של המוח, ואז אתה יכול גם לחוות דבר מפוחו. שאתה גם יכול להגיד לא אכפת לי, וגם אתה בא אכפת לי. אבל אתה ממש אכפת לך, ואתה צועק עליה, ולמה עשית לי, ואני רוצה פיצועים, ואני רוצה להתנתק, וזה בתוך הכל אכפת לך. סוג של הצגה כזאת.
לא, לא הצדה, אתה בחוויה, אתה בחוויה. לא, כן, אבל זה סוג של... אבל אתה גם באחר. אבל איך אני יכול את הזמן אם אני לא עצבן? כאילו, אם אני... זה מה שאמרת, אתה לא מסוג... זה מה שאמרת, אתה מבחין... יפה, אז אני בא, אני יכול שנייה אחת, זה לא גם קורא וגם השחקן. לא, זה לא פעם זה, פעם זה, זה ביחד, זה מה שהשחקן לא תופס. היה לי קטע כזה, דרך אגב. כן, היה לי קטע כזה, דרך אגב. כאילו, צעקתי עליו, כוונה, הגעתי איתו איזושהי... כאילו, רב, חלום באמת רב. אבל עשיתי את זה כאילו בגלל שהייתי צריך, אבל... אני אסביר עוד פעם, אתה כמו כל בני האדם, יש לך יכולת שאתה לא משתמש בה. יש לך יכולת רגשית להרגיש דבר והיפוכו. לא, שחקן לא מרגיש דבר מהיפוכו, זה קצת שונה, כי שחקן הוא לא בהיפוכו, זה דומה, זה בלב כזה. רגע, אם האדם שחקן, אתה חווה את החוויה הזאת? מה? שבן אדם נפטר מהעולם, כאילו... אתה תמיד חוזר לשאלה הזאת, אחר כך תשאל את זה בנפרד. אתה תמיד עכשיו בסוף דוחף את השאלה הזאת, לא כמו שאני... לא, אני עכשיו אני... מי אמר שהוא נפטר? לא, לא, בסדר, אני בדמיון שלי, כי אם נגיד עכשיו הנשמה שלי יוצאת מהגוף, ומפה קופצינו... לא, לא, אנחנו עכשיו לא דברים על הנושא הזה. אולי לא הייתה בגוף בכלל. ידידי המאומן, אולי אין נשמה בכלל, עכשיו... גם עכשיו. אולי אין גוף בכלל. אולי גם אין גוף. כשאתה מתעורר מהחלום, מה קורה לגוף שלך מתוך החלום? מה? לא משנה, בוא תרזו. זה כמו החושב... לא, לא, אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו. עכשיו בוא נתקדם. בוא נתקדם עוד פעם. אני רוצה להסביר לך משהו. יש דבר בעולם הזה, שאם אתה תחקור אותו, הוא ייתן לך, אם אתה תשאל אותו, אם אתה תעשה אותו, הוא יגרום לכך שבתוכך תתפתח יכולת לחשוב על דבר ויפוחו ולהכיל דבר ויפוחו מבחינה רגשית. ולחוות דבר ויפוחו. מה זה הדבר הזה? זה לחקור משהו, לא משנה מה, עד הסוף. אם אתה תיקח דבר אחד, כוס מים, צריך לסמך, מה אני רואה פה? אם אתה תשאל את זה עד הסוף... מי אני? לא, אני לא אשאל, אבל אני לא אעשה אתך את המסלול עכשיו. לא, שנייה, בוא. אני רוצה להסביר את הקו חשיבה. כן, אני רוצה להסביר את הקו חשיבה. תקשיב עוד פעם. אם אתה תיקח דבר אחד, ואתה תבדוק אותו עד הסוף, ככל שתתבונן יותר על הסוף שלו, ככל שתתבונן יותר על השורש שלו, ככה המוח שלך פתאום יתפוס שדבר מפוחו זה נכון. שהמוח שלך יתפוס שדבר מפוחו זה... לא, אני לא מסכים איתך. אתה גם תבדיל וגם לא תבדיל. זה לא יהיה חשוב כל כך. אל תתעקש לי, אני מסביר לך עוד פעם. אם אתה תיקח דבר אחד ותבדוק אותה לסוף, בסוף ייפתח לך העיניים. אתה פתאום תגלה שדבר מפוחו זה אחד. עכשיו, כשדבר מפוחו זה אחד, זאת אומרת שזה... עכשיו, אתה מתכוון אם דבר מפוחו זה אחד, אז אין הבדל. לא, אבל בתוך האין הבדל הזה אני יכול להבדיל ואין הבדל. הבנתי את הרעיון, כאילו... אבל אז אתה גם מבחינה שכלית וגם מבחינה רגשית יכול לתפוס את ההיפוך, ואז אתה גם יכול לרצות וגם לא לרצות בו זמנית. כן, אבל מה שאני פה שואל זה עדין מאוד. איך? נכון, אין הבדל ויש הבדל, אבל מי, איך אני או משהו הזה, אתה שואל איך זה קורה בפועל? לא, בוא נגיד והגעתי עכשיו, בסדר? אני יכול לקבל לבחור שיש הבדל, אני יכול לבחור שאין הבדל. איך אני זז? לא הבנתי. נגיד, ואני הבנתי שזה אותו דבר, שזה נפרד, שזה... עכשיו, איך אני פועל? עכשיו אני, בוא נגיד, עכשיו אני אלוהים. מושלם, ירה, עכשיו אני פה, נכון? פה העיניים. פתחו לי העיניים, אני לא מועה, רואה. לא קולט שיפתרו לך עיניים, אתה לא תשאל את השאלה הזאת. אני בסדר. ושאני, כשאני לא שם, אני שואל. ואיך? עכשיו, אני עושה צעד ראשון בכלל. עם הכל אותו דבר. אם אתה לא יודע, אתה צריך לדעת. הצעד יעשה, אתה כבר לא תשאל. אתה שואל את השאלה הזאת בערך מהיום שאתה פגשת אותי פעם ראשונה. נכון, כי זה עוד שזכן אותי. לא, אני מסביר לך מה, אני רוצה להסביר לך משהו. תהיה אמיתי עם עצמך. אתה יודע למה אתה שואל את השאלה הזאת? כן, כי אם אני אבין את זה, אולי זה יפתור לי המון. אתה יודע למה אתה שואל את השאלה הזאת? כי אתה רוצה לדעת לפי מה לקבל החלטות בבוקר. בכלל כל החלטות של החיים שלי. כן, כן, זה אני מתכוון. אתה לא באמת אכפת לך. אתה אומר, תגיד לי, לפי מה אני אחליט עכשיו? לא, אני רוצה להבין את זה. כי אני, באופן עקרוני, אני מבין שלא משנה מה ההחלטות כביכול. לאן אני אמור להגיע בכלל? מה? כאילו, בגדול. אני לא משחק. אתה מה שאתה אומר, נתן לך משמעות אחרי שאתה... מה זה משנה שזה אני אגיע? אתה שואל שאלה מאוד ספציפית. אתה אומר, אם אני מבין שזה אחד, לפי מה עכשיו אני אחליט אם לקחת עוד עבודה או לא אחליט לקחת עבודה? איך נחליט? לפי מה אני אחליט? למה שאני אחליט לעשות את זה בכלל? זה מה שאתה שואל? כאילו כן! אם זה אחד... אז אני אומר רק שנייה, אז כאילו... למה לא אבל?
כאילו באיזשהו מקום... למה לא? כי אם אני בחווה של אחדות, עכשיו אומרים לי, אתה רוצה לאכול? איך אני יודע אם אני יכול לא לאכול? אני לא יודע שום דבר. עזוב את זה. שאול אומר לי, בוא, כאילו זה סרט, ואריאל אומר לי, בוא להצגה. מה עכשיו אני אחליט על פי מה? מה תרצה לפי מה שאלוהי ברת העולם משהו? אז שאלה בעצם. בוא תלך השאלה, לפי מה אני מחליט בכלל. לפי מה? כי אתה מחליט בעצם? עכשיו אתה שואל לפי מה אני מחליט, לפי מה אני רוצה... אז כאילו זרימה? היא יצאה דרך כלל אתה לא מחליט בכלל. מה זה הזרימה הזאת? הרי הזרימה היא תמיד כאילו, אתה זורם לפי העדפות מסוימות, אתה לא זורם זרימה סתם. תקשיב, תקשיב. לא כמו סנוקר שכאילו... יש דבר אחד שאתה מפספס בשרשרת של ההבנה. אתה עדיין לא הבנת לפי מה אלוהים מקבל החלטות. זה כל... אותו דבר. לא, לא, לא. אבל אם זה אותו דבר, אז תשאל את זה, אל תשאל אותי לפי מה אתה צריך לקבל החלטות. אבל אני לא אלוהים, אני שואל כאילו מה שאני מבין, אבל בוא, איך אלוהים... אתה חושב שאתה לא אלוהים? לא. עכשיו, בוא יש השאלה. למה אלוהים בחר? למה אלוהים בכלל מודע לעצמו? מה ההבדל בין נפרדות לאחדות? למה יש... אתה מבין תשובה לזה בכלל. אתה מבין שאם תקבל את התשובה לשאלה הזאת, אז בעצם תוכל לדעת אולי לפי מה להחליט. עכשיו אתה נגיד רוצה להכיר את זאת או את זאת. אתה אומר, רגע, להתפשר על זה או לא להתפשר על זה? אתה אומר, איך אני יודע? להתפשר על זה או לא להתפשר על זה? נכון, זו שאלה, זה גם ברחוב, אתה שאל בדיוק אותו שאלה. אבל איך אני אחליט? לפי מה אני אחליט? זו אותו שאלה. אז אני מסביר לך ככה. מהצד של הנפרדות אין תשובה לשאלה הזאת. אתה לא יכול להיות גם באחדות וגם בנפרדות. אין תשובה לשאלה הזאת. זה בדיוק מה שאמרתי. אבל אם אתה עכשיו, אבל אם אתה תבין שאין הבדל בין דבר להיפוכו, גם לא תהיה לך שאלה לפי מה להחליט. זה לא עניין שאני לא מבין. אם הייתי מבין, אני יודע שאתה לא מבין, לא, אבל אתה צריך לדעת איפה להתמקד, כי אתה מתמקד לי בשאלה מאוד ספציפית, אתה אומר, איך אני עכשיו אחליט, לפי מה אני אחליט? אני רוצה להבין, מה זה החלטה בכלל? למה אני בוחר בכלל? אתה בעצם שואל, החלטה, הכוונה שאתה רוצה וקורה משהו, זה הכוונה החלטה. למה אני רוצה? יפה, למה אתה רוצה? השאלה היא למה בכלל דברים קורים, למה אני קיים בכלל תשאל. אז בוא נכון יותר לומר, למה דברים קורים? אוי, למה אתה קיים? למה אני קיים? בסדר, לא יודע איפה אני אגיע. אז אני מסביר לך משהו, אז לשם אתה תגיע. מה זה אתה לא יודע איפה תגיע? אתה תגיע ללמה דבר קיים, למה יש נפרדות. נו? אז אני מסביר לך שכל זמן שאתה לא מבין שאין הבדל בין נפרדות לאחדות, לא תמצא תשובה לשאלה למה יש נפרדות. כל זמן שאני לא מבין למה יש בין נפרדות לאחדות? לא, כל זמן שאתה לא מבין שאין הבדל בין כלום למשהו, לא תמצא תשובה למה יש משהו. כל זמן... כן, תסבירי. לא, אני רק חזרתי, כל זמן שאתה לא מבין שאין בכלל הבדל בין כלום, שום דבר, לכל מה שישנו. לא שזה איננו, אלא שאין הבדל בין... אין הבדל בכלל בין שום דבר, שום דבר, שום דבר, לבין כל מה שקורה בחיים. רגע, לא, תן לסיים את הרעיון, זה לא זורם את הקונספט, זה תבין את זה. אז עד שלא תבין את זה, וזה מה שהוא מדריך להבין, נותן את הכלים, שזה בכלל אחד, אין פה שניים, או זה לא נפרד. רגע, רגע, לא, רק נושא רגע. עד שלא תבין, לא תהיה לך תשובה. ואם תבין, לא תהיה לך שאלה. ואין פטנט אחר. אתה רוצה שאני אמצא לך תשובה לפי מה לקבל החלטה. אני מסביר לך שכל... לא, אני רוצה להבין, אני...